חזרתם אליי, היינו באמצע העצמה המשולבת, או איך שלא קוראים לזה. עכשיו, את העצמה שעשינו בשיעור הקודם, שקראתי לו קוק עצמה, כי עשינו בעיקר קוק עצמה, סגרתי בסיכה כזו, הנה. עכשיו, אני מפרקת אותה. עכשיו, אני שמה את החצי השני של השיער בצד, השני, כדי שיהיה יותר קל. אני לוקחת עוד בערך קצת שנראה לי כמו צמה, עוד קצת. אני מסתובבת הפוך כמו בסרטון הקודם. עכשיו, את החצי הזה שלא יפריע לי, אני אוספת אותו לקוקו למעלה, כמובן שבהמשך אני אפרק אותו. תראה. את השיער הזה שאני מחזיקה עכשיו, שהוא לא כלוא בצמה, אני מחלקת לשתי חלקים ועושה צמה תוך כדי שאני משלבת את הצמה הזאת בצמה. כאילו אני מתחילה עם זה בחלק הימני ופשוט עושה צמה רגילה. לי יותר אישית לא לעשות את זה על הצד, אז למה? עכשיו אני סוגרת את זה. אולי שהיה לכם למטה שאריות, אז אני פשוט אגיד שאותה ואני עושה את זה לעוד 3 חלקים אחרים וקראתי את זה קורה טוב, אני פשוט עושה את זה עכשיו, לא כזה ביג דיל. עושה את זה מהר, עכשיו אני מבזבז לנו זמן לשיעור. אני עושה את הצמה צמודה, זה נראה, וסוגרת. אפשר עם הסיכה המוזרה הזו, ואפשר עם קוקייה. לי יותר נוח קוקייה, ואני סוגרת עם קוקייה. אני סוגרת את זה, שזה מפריע לי, ואפשר לשים את זה חמוד כזה בצד, אם אתם עושים את זה על הצד, או אני עושים חמוד כאילו לעשות את זה ככה, חמוד כזה. אוקיי. כנ"ל על הצד השני. אני יכולה לעשות כמו שעשיתי פה, לשלב בזה עוד צמה או לא לשלב בזה עוד צמה, כי אין מספיק יער. פשוט זה מה שעשיתי פה, רק פה. אני יכולה לעשות צמה רגילה, אני יכולה לעשות את השוודית, איך שרוצים. עכשיו אני פשוט אני מסרקת חלק שאני לוקחת, שזה טוב, כדי שיהיה לי נוח אני מחלקת את זה קודם עכשיו כאילו 3 חלקים, ואת החלק הכי ימני, בוא נראה אם זה שווה, את החלק שהכי קרוב אליי, שהוא הקדמי, אני עושה את הצמה הזו כמו פה, צד השני. חשוב מאוד למתוח. אמר לי לוקחת את השני, פשוט עושה את הצמה כמו שעשינו שם.
אוקיי, עכשיו, סוגרת את זה בקוקייה. ורעיון שלא ניסיתי אותו, אבל נראה יפה. עכשיו, הקוקייה, רוב הפעמים, היא נגמרת לפני, כאילו, יש עוד קצוות למטה. אז חשבתי שזה יהיה מאוד יפה. עוד לא יפה. אוקיי, ככה בעצם נראית הצמה. זה 4 צמות סך הכל. עכשיו, כאן, כיפת, אולי לכם טיפה למבולגן. אפשר לנסות סדר זה. רק לפחות. ככה זה נראה בסוף, לדעתי זה יפה. גם קוקו תמה שעשיתי קודם יפה. אני מקווה שתהנו, אני מקווה שתצליחו. אז תסרוק כזו טובה לבית, לסתיו, לבית ספר, לקיץ, כל מיני דברים. אוקיי, שיהיה לכם בהצלחה. עכשיו, טיפ לכל הסרטונים ביוטיוב, בעיקר להכין דברים. נגיד גומילום, צמות, כל מיני דברים. תעשו שלב אחד, תראו שלב אחד, סליחה, תעשו את השלב הזה. עוד פעם תמשיכו, ככה תהיו בטוחים שתעשו בדיוק ואז בדיוק כמו בסרטון. אפילו יוצא לכם בדיוק אותו דבר. טוב, בהצלחה שיהיה לכם וביי!